שמעתי. שלום. הנה, זה השם. עוד את היד. אתה יודע מי אני? אני אלי יצפן. ואני שוטר. זה בטח טעות, אתה יודע, כשאתם ראיתם אותי, אני... פשוט תדבר. אני לא... מה? אז מה אלעזר יצפן על דיבורית שמענו? כן, יש לי דיבורית, אני ב... שרה עיתורית. מוטי לתופף? לא מתופף. סליחה, אני פשוט נורא ממהר. תן לי דוח ואני אמשיך, אוקיי? אז אתה אומר לי מה לעשות? חלאס עם הדאווין שלך ועם כל הפוזות האלה. תן לי דוח, אני רוצה לנסוע. זוז. רוצה כלא, תקבל כלא. מה, על דיבורית? מה, אתה ליצן? שזה כלא? ליצן, תביא את המפתחות, אותו מושבת. אתה יודע עם השטויות האלה, אני לא נותן שום מפתחות, באמת, יש איזה גבול. 8 כאן 12, יש לי התנגדות למעצר. למה אתה אומר התנגדות למעצר? אני התנגדתי למעצר, למה אתה סתם אומר... יש בעיות צבעוני. אין שום בעיות, הכל בסדר. את בטח מכירה אותי, אני אלי יצפן. נו, אז תעשה פרס. פרס, כאן. אני שמעון, בן בומה וציפי שביט, מתחייב לשמור אמונים. לא תצחיק אותי. בשביל זה הוצאת אותי מהמסגן? יש לו בעיה עם זה? איזה מדבר, חבר'ה, אתם סיימתם איתי? אני יכול ללכת? מישהו ביקש ממך לדבר? אני מדבר, אני לא דיברתי מילה. לבנים, מה יש לנו כאן? החשוד התנגד למאסר, ירק עליי וקרא לי זרדן. סליחה, זה לא נכון. אתה סתם פה מעליל לי עלילות. יש לך מסטיק? כן, יש לי מסטיק. ולסע לשכן שוטר בתפקיד. מה, זה מה שעושה לכם טוב בכם, להתעלל באנשים, לעשות להם את המוות. הכוח עלה לכם לראש. אתם אנשים כאלה קטנים. בלי המדים אף אחד לא שם עליכם. באזרחות הם כלום, כלום. יש לך חודש לשלם. את המפתחות שמעון פרס?